שלום לכולם, אנחנו בערוץ טוב, מוזמנים לצפות בנו באתר וביוטיוב ולהביא גם חברים, אתם תהנו מתכנים מצוינים. איתנו באולפן הדוקטור מרדכי קדר. הבוקר התפרסם ציוץ בטוויטר של ערוץ איראני מרכזי, תקן אותי אם אני טועה, שבו הוא מאשים לא פחות ולא יותר אותך בהצתת המהומות באיראן. לא, זה לא רק אותי. מי שהעלה את זה לטוויטר זה אדם בשם חמיד מוטשר. רק לפני כן אנחנו נעלה את הציוץ. יא כפרדי בנאמה מרדכי קדר מערפי קרד. مردخای کیدار، استاد و تحلیلگر صهیونیستی در ابتدا به ارزیابی فکری و انگیزشی جاسم می‌پردازد و از او می‌خواهد در شهر و محل سکونت خود پرچم جعلی اسرائیل را نصب کند. پرچم نقاشی کردم، پرچم یکیش همین خودساخته الاهواز و پرچم اسرائیل. تصویر لنا ما راینو، دکتر کیدار. טוב, מה שראינו זה קטע מהערוץ הראשון של הטלוויזיה האיראנית הרשמית שמראיינת אדם שהוא כנראה איש מודיעין שמספר על שני אנשים. הראשון הוא אדם בשם חמיד מוטשר, הוא מאיראן, מאזור שנקרא אחוואז. האזור הזה זה האזור הערבי של איראן שמשקיף על המפרץ הפרסי. זה הדגל של האזור הזה, והם נלחמים למען עצמאות כדי להשתחרר מהכיבוש האיראני ולהקים מדינה ערבית עצמאית כפי שאמורה הייתה להיות עד 1925. אותו חמיד מוטשר נמצא בגולה והוא נמצא בקשר עם אנשים בשטח, באחוואז, והוא כנראה גם מעורר או מעודד אותם לפעול כנגד השלטון. אני התפקיד שלי בכל העניין, אני כולי מה שאני עושה זה עושה ריטוויט בטוויטר לסרטונים שהם שולחים מאחוואז ומאזורים אחרים באיראן, כמו החבל הקורדי, החבל האזרי, החבל הבלוצ'י, החבל הטורקמני, ויש עוד חבלים באיראן אתניים, ואני כן נותן איזשהו הד תקשורתי למה שהם עושים. אגב, אני לא היחיד, גם דוקטור אתי כהן עושה את זה, וגם גיא מעיין עושה את זה, ועוד ישראלים. אבל האיראנים כנראה התאהבו בי יותר מדי, לא ברור לי למה. ומדברים עליי כמי שעומד מאחורי זה. טוב, בשבילי זה כבוד גדול. אגב, זה לא פעם ראשונה, הם כבר עושים את זה לפחות שנה שאני מקבל כל פעם כל מיני קליפים. רק הפעם זה בפעם ראשונה בטלוויזיה הרשמית האיראנית. עד עכשיו זה היה ביוטיוב או כל מיני דברים כאלו, עכשיו זה כבר רשמי, אני עומד מאחורי המרד האיראני, כבוד גדול בשבילי. אולי תקבל על זה תוספת משכורת. ברור. איך האיראנים נותנים למהפכנים האלה את חופש הביטוי, בהתחשב באלימות הגדולה שהם מפעילים כלפי המתנגדים שלהם? זו שאלה מאוד חשובה. איך זה שהם לא עוצרים את האינטרנט? אז העניין הוא שבעולם ידוע שניתן לעקוף עצירות אינטרנט, למשל על ידי תקשורת לוויינים. מי שיש לו תקשורת ישירה ללוויין, הוא לא נאלץ להשתמש בתשתיות של המדינה, כמו למשל אצלנו בזק, כן? או הוט, או כל מיני כאלו שנותנים תשתית לתקשורת אינטרנט. מי שקשור ישר ללוויין, אז הוא לא צריך את התקשורת המקומית, התשתיתית של המדינה או שהמדינה מספקת. וככה הסרטים שלהם יוצאים החוצה לעולם, וככה זה מגיע לטוויטר, ואני, הקטן, יחד עם אחרים, עושה לזה ריטוויט ומציף את זה גם באנגלית או דברים אחרים, כדי שיוכל להגיע לכל מיני קוראים ומאזינים ומתעניינים בעולם, ולכן גם המרד האיראני, או המרד שלה, עמים הלא פרסיים באיראן, שכבר מתנהל כמעט 80 יום מאז אמצע ספטמבר, הגיע לידיעת העולם, והעולם גם מתייחס לזה, גם בהיבט הציבורי הפגנות וגם בהיבט הפוליטי, שכל מיני מדינות מקבלות כל מיני החלטות כנגד השלטון האיראני בגלל האופן שבו מדכא את המרידה. איך מגיבים האזרחים האיראנים הפרסיים?
לדעתי זה מעודד אותם מאוד, כי שלחו לי כבר כמה פעמים כתובות קיר, כן, עם, עם, עם פחיות צבע שאנשים מציירים באישון לילה, עם השם שלי, עם השם שלי. וזה ברור למה הם עושים את זה, או גם השם של אדי כהן ראיתי פעם ואולי עוד אנשים. זאת אומרת, הם בהחלט רואים את הדברים הללו, מבינים שהעולם יחד איתם, בזכות כמה אנשים, כמוני, אבל ולא רק אני, שנותנים הד תקשורתי למה שקורה באיראן, ובעצם מביאים את מה שקורה בתוך איראן לידיעה ולמודעות של עמים בעולם, והם בהחלט מעודדים מהדבר הזה, וזה גם גורם להם להמשיך במרד, מה שבהחלט לא מסב נחת לשלטון, עד כך שאפילו אנשים מהשלטון עורקים, למשל לאחרונה, בת אחותו של חמינאי, של המנהיג הכלל, המנהיג העליון, ערכה מהשלטון, זאת אומרת, והיא נתפסה כאן, כן, ונידונה ל-15 שנות מאסר. זאת אומרת, זה הגיע עד למשפחה הקרובה ביותר של המנהיג העליון. סליחה? בעוון מה היא נכלאה? היא נשפטה ל-15 שנות מאסר? בעוון הסתה, הסתה כנגד השלטון. כי היא טוענת שהאופן שבו השלטון מתייחס לאזרחים, זה לא איסלאמי, וזה לא ראוי, וזה לא נכון, ולא בשביל זה יש מהפכה, ולא בשביל זה נועד לשלטון, והיא אמרה דברים מאוד מאוד קשים, כך שבעניין הזה הסדקים בסכר כבר מגיעים עד בסיסו. יש הרבה מאוד אנשי שלטון שברחו מאיראן יחד עם המשפחות שלהם, בעיקר לעיר בודרום בדרום טורקיה, וחלקם הגיעו לשם עם מזוודות גדולות מלאות כספים. אנשים מודיעים במדיה החברתית שהם עוזבים את הבסיג', כן, את המשטרה האזרחית, את הפסדרן, את המשמרות המהפכה, את המשטרה, את הצבא, ממש מכריזים מול המצלמה. אם אנשים האלו כבר הצליחו להוציא את המשפחות שלהם, אז הם עושים את זה בדרך כלל עם פנים גלויים, ואז הם בורחים, או שעושים את זה, או שהם מעלים את הסרטון מאיזשהו מקום בגלות. אם המשפחות שלהם עדיין נשארו בתוך איראן, אז הם עושים את זה בדרך כלל עם פנים מחוסים, כדי שלא יתנכלו למשפחות שלהם. ראינו בקטר, שבאחד המשחקים שהנבחרת האיראנית השתתפה, הם לא שרו את ההמנון. מול האמריקאים, עד כמה שהבנתי, הם כן שרו, כדי שאימו עליהם ואימו על המשפחות שלהם, שאם הם לא ישירו את ההמנון, אז יתנכלו להם למשפחות. זאת אומרת שפה יש הרבה מאוד, גם מקומות וגם מספר המפגינים היום עולה על כל מה שהיה בעבר. אנחנו רואים שהם תוקפים מרכזי שלטון, שורפים תחנות משטרה, אנחנו רואים שביתה כללית, שזה אומר שזה כל מיני סקטורים, גם הסוחרים, גם האקדמיים, גם עורכי דין, גם פועלי המפעלים הפטרוכימיים. אנחנו רואים שכל מיני מיעוטים באיראן מדברים על עצמאות, הבלוצ'ים, הטורקמנים, ודאי הערבים, האחוואזים, אלה שזה דגלם. אנחנו רואים גברות מסתובבות ברחובות בלי כיסוי ראש בכלל, שזה, הם כבר איבדו את הפחד, הגברות איבדו את הפחד. אנחנו רואים פגיעות באנשי דת, אנשי דת הולכים ברחוב עם הטורבן על הראש, באים אנשים, בעיקר צעירים, מעיפים להם את זה מהראש ובורחים. זה דבר לא ראינו בעבר, דברים כאלו. והתופעה הכי חמורה זה שהשלטון, כשהוא רואה שהוא לא יכול לפזר את כל ההפגנות הללו, הוא מביא זרים. זאת אומרת, אנשי חיזבאללה מלבנון, חיזבאללה ואחרים מעיראק, אולי גם מסוריה, מאפגניסטן, אולי גם חות'ים מתימן, מביא אותם לטהרן ולערים אחרות בשביל לטפל באותם פורעים או באותם מורדים, מכיוון שאנשי הביטחון של השלטון האיראני קורא שהם מסרבים לפעול כנגד אחיהם שמורדים ברחוב. זה הגיע אפילו למצב שהיו ידיעות על כך שעל יד שיראז, זו עיר שנמצאת במערב איראן, בדרום החבל הטורקי, החבל הקורדי,
המשמרות המהפכה דרשו מהצבא להיכנס לעיר בשביל לפזר את המפגינים, הצבא סירב, והיה שם איזשהו קרב בין משמרות המהפכה לבין הצבא. זאת אומרת שפה בהחלט אנחנו רואים דברים שלא ראינו בעבר, והשלטון, אני לא אומר עדיין שהוא קורס, אבל אם זה ימשיך עוד חודש, חודשיים, אז מי יודע מה יהיה שם? ובהחלט יכול להיות שהמדינה תתפרק. הדוקטור קידר, אני רוצה לסיום לשאול אותך על האירועים האחרונים בחברון, עם האנרכיסטים שמגיעים ומציקים ללוחמים שלנו שם. מדובר שם בארגונים שמשומנים בכסף, ויש להם מנגנונים מאוד מאוד מפותחים. מה דעתך על האירועים? אני מתפלא שצבא ההגנה לישראל לא הכריז על המקום כאזור סגור. שלא ייכנסו, לא אלה ולא אלה. רק חיילים שיש להם מה לעשות שם, ורק מי שגר שם. אני לא מבין למה פותחים את המקום לביקורי הסתה. אני רוצה להודות לך. תודה רבה לך, הדוקטור מוטי קידר, על השיחה, המידע החשוב והמעניין. תודה רבה. אתם מוזמנים ליהנות מהתכנים המצוינים שלנו, גם באתר וגם ביוטיוב. תודה רבה.